חברים יקרים, בקשות רבות שקיבלתי מכם, עוד מרכז הארץ, חברים, ירושלים, מהמרכז, חיפה, צלם לנו את החנות המקצועית שלך, אנחנו שומעים עליה רבות. החלטתי לצלם לכם מחלקה ולהסביר לכם. יש לנו פה את מחלקת השינוע, מגלגלים שקטים, לעגלות, ללולים, לכל דבר שאתם רוצים שיהיה שקט, ועד לגלגלים כבדים, בכל המשקלים. יש פה את כל הבחירה, גלגלי אוקולון, גלגלי גומי, גלגלי פולוריטן. אתם מוזמנים לבוא ולראות. יש לנו פה כל המספרי ברזל, כמו שאתם רואים, כננות חשמליות, כננות ידניות, ליברים, פלאשינצוק. פה יש לנו את כל הוווים מכל המידות, כפי שאתם רואים, הכל פה ווים תקניים, וו תקני, שקלים תקניים, פחות תקניים, תעשייתיים, בורג עין, זכר, כל המעתקים, כל הבריחים, שימו לב, כל סוגי הבריחים אנחנו מחזיקים, רקדיות גם לכל מיני רהיטים וכאלה, זוויות, פרזול לנגרות וכאלה. יש לנו פה את כל הבריחים שוב, כל הצירים, כל מה שצריכים, צירים לריתוך, פקקי פלסטיק, כל מה שקשור בפרזול ושינוע מקצועי. חשוב לציין שכל דבר וכל דבר מורכב שאתם צריכים אותו בתעשייה, למכונות, לצרכים שלכם, למסגרים, לרתכים, לנגרים, יש לנו לתת מענה מרמת הבורג המורכב ביותר ועד הכלי המורכב ביותר.